יגאל, קום. עוד 5 דקות. יגאל, קום, אני חושבת שהשעון שלך לא צלצל. מה השעה? 8 בבוקר. מה? איפה השעון המעורר? הייתה נסיעה ב-6. שיט. איפה לי שכיבדת את השעון לעצמך? הייתי חייב לקום מוקדם ולצאת לחלוקה. אז לקחת לי אותו באמצע הלילה ושינית לעצמך את שעת ההשכמה? לא ידעתי שאתה צריך לקום גם. ראיתי אותך ישן חזק על הספה. בכל מקרה, כנראה שברוך הגיע בלילה ולעשות לי נקמה. מה זה קשור? בגלל שאתמול שלח לו שוטר, הוא הגיע למושב ופנצ'ר לי כל הגלגלים של הטרנזיט ולציין לי את החלוקה. למה אתה מספר לי את זה, ויקטור? זה שתדע שבינתיים לקחתי לך כמה ספרים ולהגיד לך תודה. אם את לא מעיפה את אח שלך היום מהבית, אני עובר לגור בתחנה. דביל.